כן. אנחנו נמצאים בפרשת שמות. אלה שמות בני ישראל הבאים מצרים העת יעקב, איש וביתו באו. ראובן, שמעון, לוי, יהודה, מונה את כל השבטים. כמו שאמרנו שכולם נמצאים ככוכבים, לומר לך שכל יהודי כמו כוכב. כוכב זה עולם שלם. יהודי, אסור לך לזלזל בשום יהודי. אסור לך לפגוע בשום יהודי. למה אתה פוגע בעולם? אדם שלא עלינו סותר לאישה, נותן איזה מכה, הסתירה. כתוב בגמרא כאילו סותר לועו של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, איפה הגענו? המשווה את האישה שהיא כנגד השכינה, וכמה זה חמור לתת איזה מכה, או לתת איזה סתירה. או... למה אתה פגעת בנפש של היהודי, בנפש של הילד? אם זה משהו מכה קלה, כמו שכתוב בשבט מוסר, כדי לחנך אותו, אבל לא חס ושלום בשביל לגרום לו ביזיון. אם אתה נותן את המכה, והמכה הזאת גורמת לו להתבזות, אז חס ושלום זה נקרא הורס עולם. לא בונה עולם, הורס עולם. כמה צריך להיזהר? שכל יהודי נברא בצלם אלוקים ברא אותו. לכן אומר הרש"י, במניין כוכבים, שכמו המספר של הכוכבים, כך עם ישראל, לכן משומעים ככוכבים. אחר כך, כתוב, ויוסף היה במצרים. מה התורה צריכה להגיד לנו את זה? בשביל מה לחזור על זה? הרי כבר למדנו, אנחנו יודעים שיוסף היה במצרים. כל האחים שלו באו למצרים וליוסף. ויוסף היה במצרים. למה התורה? התורה צריכה להגיד, לכתוב לנו, ויהי כל נפש יוצא יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים. תודה רבה. אני כבר יודע שיוסף היה במצרים. אלא, יש כאן איזה דבר לימוד. ולכן התורה מגלה לנו מה העניין של יוסף היה במצרים. הרש"י הקדוש עומד על השאלה הזאת, והרש"י מתרץ. ויוסף היה במצרים, ועלו הוא בניו היו במצרים, בכלל השבעים. אלא בא ילמדנו, כי לא אנחנו יודעים שהוא היה במצרים, אלא הודיעך צדקתו של יוסף. הוא יוסף הרועה צאן אביו. הוא יוסף שהיה במצרים ונעשה מלך, ועמד בצדקו. זה כאן היסוד. ויוסף היה במצרים עם כל מה שעבר, עם כל התלאות. הוא היה לבד, היה זרוק, זרקו אותו לבור. האחים מכרו אותו, האחים נידו אותו, רצו לרצוח אותו, להרוג אותו. התנתק מאביו. אין תורה, אין אמונה, אין תפילות, אין תורה, אין כלום. מה עושים? איך מחזיקים מעמד ילד יפה תואר בגיל 17 צריך לעמוד מול פיתויים קשים מאוד? ערבת מצרים, זוהמת מצרים, איך אפשר לא להתקלקל? תראה לי לציין, לך לתל אביב, תחיה שם, אבל תחזור בריא ושלם. בנפשך אל תתקלקל, תמשיך להיות צדיק, תמשיך, אבל תחיה בתל אביב 10 שנים. עשר שפים, אבל אדם הזה כבר נראה לי שבוע, לא. חברים, חברות, מועדונים, מועדונים, מועדוניות, ובלגן, איך אפשר לנו? אלא יוסף היה במצרים, התורה באה להודיע על צדקתו. למה הוא זכה באמת להישאר יוסף? יש יסוד גדול שפעם שמעתי. יוסף כתוב שראה דמות דיוקנו של אביו בחלום, ולכן הוא לא חטא. מה הכוונה ראה דמות דיוקנו של אביו בחלום? מה, אבא שלו בא נגע אליו בחלום? בחלון, ראה, יוסף, יוסף, תיזהר, אל תעשה עבירה. אבא שלו נראה לו בחלום? אז מה זה ראה דמות דיוקנו של אביו בחלום, ולכן הוא לא חטא, וברח מאשת פוטיפר, וניצל מהעבירה? מה פירוש ראה? אלא שמעתי פעם פירוש יפה. ראה דמות דיוקנו של אביו, הכוונה היא שכל הזמן יוסף הצדיק, הוא היה מדמה שאביו נמצא לידו, ואביו רואה אותו, והוא עושה כל מיני דברים. האם אבא היה עכשיו, והיה אומר לי, זה בסדר או שזה לא בסדר? אם אבא עכשיו היה רואה אותי, היה אומר לי, זה בסדר מה שאני עושה או לא בסדר? האם זה בסדר? כל דבר הוא היה רואה את אבא שלו, כאילו אבא שלו עכשיו נמצא איתו. כמו שאומר דוד המלך בתהילים, שיוויתי השם לנגדי תמיד. איך דוד המלך הצליח? על כל מה שעשה,
כל האויבים וכל השונאים ובריחות ורצו להרוג אותו, והבן שלו רוצה להרוג אותו ורודפים אחריו, ושאול המלך כותב אחריו להרוג אותו. איך הוא הצליח? ותמיד הוא היה שמח, תמיד הוא היה שר שירים, תמיד היה מנגן. איך עושים את זה? אלא דוד המלך ידע. הסוד הגדול, שיוויתי השם לנגדי תמיד, כי מימיני בא למות. אומר דוד המלך, אם אתה שם את שם השם הקדוש ברוך הוא תמיד מולך, שהוא עושה והוא יעשה הכל, ולא לא מתנהל שום דבר בלי שהשם משגיח, בלי שהשם עושה. מי אמר לו שיבוא ויתן מכה לזה? מי אמר לבן אדם הזה שיבוא ויפגע בי? מי אמר לבן אדם הזה? הוא אומר, הכל זה הקדוש ברוך הוא, מסובב הסיבות. למה זה קרה? איפה זה קרה? מתי זה קרה? הכל זה הקדוש ברוך הוא. למה כואב לך? ואיפה כואב לך? באיזה יד כואבת? באיזה יד קיבלה מכה? באיזה יד קיבלת מכה? מתי הרגל נשברה? באיזה מקום נשברה הרגל? הלך לבית חולים, מה עשו לו בבית חולים? מה הוא עבר בבית חולים? אתה רואה את הקדוש ברוך הוא בכל הסרטון, שהקדוש ברוך הוא מנהל את הכל. אז אתה מחזיק בעלמה, אז אתה אומר את הקדוש ברוך הוא. שאול רודף אחריו, זה הקדוש ברוך הוא. אבשלום רודף אחריו להרוג אותו, זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ככה רוצה, זה רצונו. וככה הוא חי רגע רגע. ודוד המלך הצליח להחזיק מעמד עד שנהיה דוד מלך ישראל חי וקיים. שאף אחד לא היה כמו בדרגה של דוד, חי גם כן. מה זה חי וקיים? לא היה יושן בלילה, היה מתנמנם כשנת הסוס. זה מה שאתם יודעים, 70 נשימות, 60 נשימות, וקם לו בתורה בלילה, ביום, באמצע הלילה, ויקום אירוני בלילה בראש השמורות. היה קם ומזמר לקדוש ברוך הוא, קם ומתפלל מוקדם. ככה הצליח, רואה את הקדוש ברוך הוא מול עיניו כל רגע. יש לנו, לכל יהודי ויהודי, לכל אדם ואדם, יש לו תת ההכרה שנמצא במוח האחורי, בראש. ככה מביאים המדענים. יש מקדימה מוח הקדמי, זה נקרא השכל. השכל אומר לבן אדם, תשמע, הכל שטויות, בשביל מה לך להתאמץ, בשביל מה לך לעשות, לא נראה, כן? השכל מגלה דברים שמה כן כדאי, מה לא כדאי, מה הגיוני, מה לא הגיוני. המוח, הוא מפעיל תת ההכרה, כמו ילד קטן, הוא לא מבין מה כן, מה לא כדאי. הוא מבין עם הרגש. וואי, נתנו לי מכה, יא, נתן לי מכה, יא, וזה, הוא פגע בי, זה. זה מוח קטן, זה ילד קטן. כל יהודי יש לו את המוח הזה הקטון, נמצא פה במוח האחורי, שזה נקרא תת ההכרה. יש מוח שכלי, זה נקרא קדימה בתת ההכרה, בשכל, והוא מבין שלא צריך להתרגש מכל דבר. אז מה יש? נתנו מכה, אז מה קרה? לא קרה כלום, מה צריך להיפגע? אתה בן אדם, תהיה חזק, תהיה איתן, תעמוד. יש לך את אלוקים, דבר איתו, תפנה אליו, השכל, אבל תת ההכרה הזה, כמו ילד קטן, לא מבין, הוא רגש. מה קרה לי? למה עשו לי? כל דבר הוא בוכה. מה צריך אדם לעשות בעולם הזה? להפעיל את השכל ולהפעיל את כל החושים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כדי לבנות לנו רצון חזק להשפיע על התת מודע. התת מודע מקבל מידע מהשכל והוא מפעל לפי מה שאתה נותן לו, לפי הפקודות שאתה נותן לו. אם אתה נותן לו פקודה שאתה יודע שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד מלך מלכי המלכים, הכל ממנו, כל דבר שקורה זה ממנו, אתה נותן לו מידע ואז הוא מקבל את המידע ואז הוא חי לפי מה שאתה מוסר לו. אבל אם לא, הוא חי לפי הרגש. לכן אדם צריך לעבוד כל הזמן לתת לתת מודע הנהגה טובה, שאני יודע מה אני עושה, אני יש לי את אלוקים, אני לא פועל לפי רגש ולא לפי קור ולא לפי חום ולא לפי אם אדם פגע בי, לא פגע בי, אמר לי מילה, לא אמר לי, זה לא מזיז לי הדברים האלה. יש לי את אלוקים, יש לי את התורה הקדושה, יש לי את הרבנים,
מה אומרים, מה ההלכה אומרת, מה הרב אומר, זה מה שאני עושה. עכשיו, זה מה שדוד המלך. הוא ידע את הקדוש ברוך הוא, וכל החושים שלו, כל התת ההכרה שלו, הדמיוני, הוא הפך אותו לעבד להשם כבר. לעשות רצון השם, הכל באופן אוטומטי, לעשות רצון השם, ככה שהוא רוצה, כן, זה רצון השם, וככה הוא נפעל. וזה האדם העבודה שלו. לכן, אתם רואים, יוסף הצדיק, היה בלא איפה שלא היה, דרגו אותו לבור, מישהו אחר, זרקתם אותי לבור, אה? זה הרגש, זה הכוח, התת שכלי, תת שכל, שכל. אז זרקתם אותי לבור, אה? רציתם להרוג אותי, אני עוד אדבר איתכם בכלל, אני אתנקם בכם, חכו מה אני אעשה לכם, אתם כל האחים כולם, עכשיו אני מלך, עכשיו אני יכול לעשות לכם מה שאני רוצה, אני יכול לתפוס אתכם, ואני יכול לתת לכם עכשיו מנה, מה שעשיתם לי, מה שמכרתם אותי. יוסף הצדיק אומר להם לא. לא אתם מכרתם אותי, כי האלוהים, הקדוש ברוך הוא, הוא נתן לכם, למה? כדי שאני יחלקל אתכם ויפרנס אתכם, לכן הקדוש ברוך הוא גרם לכם למכור אותי. ואני עכשיו מלך, כדי שאני אוכל לחלקל אתכם ותפכם, והאלוקים הכל לטובה. מה שעשה האלוקים, הכל עשה את זה לטובה. לא אתם אשמים, לא אתם מכרתם אותי הנה, כי היה אלוקים. כי למחיה של אחני אלוקים לפניכם. רבותיי, מישהו אחר לא יכול להגיד מילים כאלה. למה ישר הרגש, התת ההכרה ישר מתעורר. מה? מי? למה? מה עשיתי? מה עשו לי? מה? התת ההכרה כמו ילד קטן. אבל אתה צריך להפעיל את השכל. השכל צריך לזרוק, לשלוח פקודה לתת ההכרה ולהגיד לו, הלו, הלו. זה לא הם, וזה לא הוא, וזה לא האחים, זה האלוקים. וככה חי יוסף הצדיק. לכן הוא הצליח להתגבר על אשת פוטיפר, ולכן הוא עמד בכל הניסיונות במצרים. למה? הוא ראה את האלוקים לידו. הוא ראה את אבא שלו יעקב אבינו לומד איתו תורה. אדם צריך בשכל לצייר לעצמו ציורים. לצייר מולו את אבא שלו, לצייר איתו איך הוא לומד איתו גמרא, איך הוא לומד איתו משנה, איך אבא שלו רואה אותו, איך אבא שלו... לצייר דמיונות טובים. ואז הם פועלים על תת ההכרה. להפוך את תת ההכרה מהרגש לפועל של טוב, דברים טובים. לכן תמיד תפעל בשכל. האישה עכשיו אמרה לך, אני אשתה לך כוס קפה. נשפך קפה קצת על החולצה. אני מחסן, החולצה. נשפך כאן. חכי. את כמו אמא שלך, ידיים שמאליות, אני צריך ללכת לעבודה, אין לי זמן, מתי אני אחליף חולצה, עד שאני אחליף, עד שאני אגייץ. הרסתי את כל החיים, הרסתי את היום, הרסתי את... ואז האישה מתעצבנת. אתה, מה קרה? נפל נשפך כאן קפה קצת, אז מה? מה אני, מה אני בכוונה? עשיתי לך קפה, תגיד תודה. איזה תודה, מה תודה? עד שפך, עד... בקיצור, הילדים רואים, נהיה מריבה, נהיה אש. הלך לעבודה בעצבים, ייחר לעבודה, אבל הבית שלו, הסתכל עליו בצורה לא יפה. הוא כולו מברוס. גם בעבודה לא היה לו סבר פנים יפות. למה? הוא גרם לעצמו לעבוד עם תת ההכרה שלו, ולא לעבוד עם השכל. והכוח הזה שהקדוש ברוך הוא אומר, אז מה? הקדוש ברוך הוא נתן לנו שכל כדי שנעבוד איתו, ולא לעבוד עם הרגש. אתה יכולת הכל להעביר אותה בצורה יפה. נשפר קפה? גברת, את מתוקה, את לא אשמה. אז מה יש? נשפר, אז מה קרה? מחליפים חומצה, אז נאחר לעבודה עוד שתי דקות. מה קרה? אבל אתה מראה שמחה, התגברת על התת ההכרה, על השכל הדמיוני הזה, על הדמיון שלך. אתה ניצחת. וככה בכל החיים של האדם, לא להתרגש מכל מילה שהאישה אומרת, והילד אמר לך, הילד קילל, הילדה קיללה, אמרה מילה כזאת, תפוס בצד, תשב שיחה, תסביר לה למה זה לא יפה לומר כללה את המילה הזאת והזאת. למה זה לא טוב ללכת עם החברה הזאת, אבל בלי עצבים, בלי שהשכל הדמיון יפעל.
בלי להפעיל את הכוח של הדמיון ותת ההכרה ואת הרגש, וחס ושלום יצא מזה קלקול גדול. מה שיקרה? הילד לא רוצה ללכת לבית ספר, הילד לא רוצה ללכת לבית כנסת, צעקת עליו, ביישת אותו. הייתה ילדה אחת, סידור תפילה, אם אתה נותן לה, היא הייתה בוכה, הייתה כועסת, היא לא יכולה לראות סידור תפילה. סידור תפילה, היא לא יכולה לראות. מה קרה? התברר שהמורה שלה הייתה, שהייתה קטנה, המורה שלה העלישה אותה. אמרה לה, תשבי בפינה שעה, ותהפכי את הפנים לאבן, ותתפסי סידור, ותתפלי את כל התפילה. את לא מפסידה שום תפילה, עם הגב לפנים והפנים לאבנים, ותתפלי. היא קיבלה כאילו דחייה מהסידור. זה הסידור, זה מה שגרם לי את כל הדחייה הזאת. וזה רבותיי, אנחנו לומדים את זה מיוסף הצדיק. לא לדחות דברים, לא להתרגש, להמשיך הלאה. יש משבר? הלאה ממשיכים. יש עוד משבר? ממשיכים הלאה, זרקו אותך לבור. תמשיך הלאה להאמין. יש עוד בליפה, זרקה אותך, האשימה אותך. יש הלאה, יש חיים הלאה. לא אומרים. וככה הבן אדם יכול להתגבר על כל הניסיונות. זכינו השם, שנזכה להתגבר על כל הניסיונות ולשבור את כל המסכים שמבדילים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, מניח חזקים ורחמים ואיתנים כמו יוסף הצדיק, להמשיך בדרכם של הצדיקים, וכן יהי רצון ונאמר אמן.